שמחה גדולה, שמחה גדולה לחזור לראות אתכם, שמחה גדולה להתחיל מההתחלה, לדעת שבסייעתא דשמיא בורא עולם ריחם עלינו ונתן לנו לסיים את כל התורה כולה, מבראשית ועד לעיני כל ישראל, לפגוש את כל דמויות ההוד במשך כל התורה כולה, ולראות לאן בני אדם, בני אנוש יכולים לנסוק ולהגיע כדוגמת משה רבנו, וימות שם משה עבד השם. ספרה רבה די ישראל, לחשוב מי זה היה משה רבנו, לאן נסק ומעידך לראות את אותם שעלו והתרסקו. לאן אדם יכול לעלות וחייל, לאן יכול ליפול, זה אמור לתת לכל אחד מאיתנו איתות ואור הזערה, מצד אחד ומצד שני פוש גדול ולדעת, בן אדם, עלה למעלה, עלה. תפוס את הכנפיים שלך ותתחיל לעוף. תעלה למעלה כי תדע לך אם אתה לא עולה, אתה יורד. אם אין אתה עולה מעלה מעלה על כוחך, אתה יורד מטה מטה. חגים האלה לימדו אותנו איך מטפסים. איך מטפסים בחודש אלול עם הסליחות, מגיעים לראש השנה, שופר מריף אותנו באוויר, עם התפילות, ועשרת ימי תשובה, וכיפור, בכלל כולם מתעופפים ובנעילה, וואו, אתה רואה כבר לא בני אדם, אתה רואה מה זה מלאכים, אתה רואה הרעלים וחשמלים, כולם נעשו ממש כגחלי אש. ואחר כך עם כל ההתעסקות בסוכה ובארבעת המינים ולראות את עם ישראל עם כל ההווי הנפלא הזה של הילכו מחיל אל חיל נראה אלוהים בציון והסוכה עצמה ולשבת בסוכה ונינו ארבעת המינים וסיום החג עם הושענא רבה שכולם יושבים כל הלילה ומדירים שינה מעיניהם והעיניים שלך נלחמות בך ואתה שם גפרורים שלא יסגרו ואתה מרגיש שזה קשה מנסות, זה לא פשוט רבותיי, לא לישון זה קשה ביותר, הרבה יותר קשה מהצום של כיפור זה לא לישון כל הלילה, הרבה יותר קשה. ולאחר מכן רבותיי, רקדנו עם התורה, שמחנו וקיבלנו על עצמנו להיות ילדים טובים ולעסוק בתורה, לא להיות חתן תורה ו... איך אמר רבי ישראל מסלנט עליו השלום, שראה יהודי אחד קנה חתן תורה, אז הוא ראה אותו רוקד עם הספר תורה ושמח, אמר לו, מה אתה שמח? אני חתן תורה. אז הוא לחש לו באוזן, זה פעם ראשונה בחיים שאני רואה שחתן לא מכיר את הקלה בכלל. אמר לו, אתה פעם לא בא לשיעורים, איזה חתן אתה? אתה לא מכיר את התורה, מה אתה שמח? תבוא, תלמד, תכיר אותה, תדע על מה אתה מדבר בכלל. אתה רוקד, יפה מאוד, אבל תבוא להכיר את הקלה. לכן רבותיי, אנחנו רוצים להתחיל להכיר את הקלה הזאת, שקוראים לתורה, כי לקח טוב נתתי לכם תורתי, אל תעזובו. ואנחנו מתחילים בראשית, תודה לקדוש ברוך הוא, מיליארד פעמים ואין סוף פעמים, אי אפשר לספור, חדל לספור, כי אין מספר. שנתן לנו תורתו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. והנה אנחנו רבותיי ניצבים על פתח התורה. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. והארץ הייתה תוהו ובוהו. חושך על פני תהום. ורוח אלוהים מרחפת על פני המים. ואמר אלוהים יהיה ויהיה. וירא אלוהים את האור כי טוב ויבדל אלוהים בין האור ובין החושך. ויקרא אלוהים לאור יום ולחושך קר הלילה ויהי ערב ויהי בוקר יום אחד. ולאחר מכן רבותיי מתחיל יום שני, ירקיע בתוך המים, ומבדיל בין מים למים. יום שני, יום שלישי, קבוע מים מתחת השלמים, מקום אחד יותר היבשה. יום רביעי, תליית המאורות. כל יום רבותיי ביומו, העשייה שלו עד יום השישי, ויחולו השמיים והארץ וכל צבא. בא שבת, בא מנוחה לעולם, שבת והיא נפש. באה מנוחה לעולם, לא היה חסר העולם אלא מנוחה, והנה רבותיי הגיע גם זו. המתנה הגדולה ירדה לעולם, שבת קודש. כן רבותיי, והקדוש ברוך הוא בורא את האדם הראשון. בצלם אלוקים ברא את האדם, זכר ונקבה ברא וכו'. אדם הגיע לעולם. אדם הגיע לעולם, זה שמחה גדולה מצד אחד. אבל עצב וגדול מצד שני. חז"ל אומרים שהיה מחלוקת גדולה, הייתה מחלוקת גדולה בין בית הלל לבית שמאי במשך שנים. האם נוח לו לאדם שנברא, או נוח לו שלא נברא? מה היה עדיף, שאדם יברא או לא יברא? חלוקת עצומה. עד שאחרי שנים נמנו וגמרו, גילו החלטה. נוח לו לאדם שלא נברא. היה יותר טוב שלא תיברא. מה? מה, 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 לא כתוב. השם בורא את האדם, ביוח החיים אומרים, תשמע, יותר טוב שלא נברא. מי יכול להגיד דבר כזה? אתה יכול להגיד חלילה שהקדוש ברוך הוא עשה משהו לא טוב? בחיים לא. מה זה חיים אומרים דבר כזה? איך בכלל יש מחלוקת? איך אפשר להתחיל בכלל לומר שזה לא טוב?
אלא רבותיי, זו הייתה מחלוקת בין מלאכי שרת, שהתייעץ איתם הקדוש ברוך הוא לברוא את האדם או לא. ברור, למה לא צריך להתייעץ עם אף אחד? לא צריך להתייעץ עם אף אחד. אבל אומר רש"י, למה התייעץ הקדוש ברוך הוא באמת עם מלאכי השרת? למה? אומר רש"י, כדי ללמד לבני האדם שאפילו הקדוש ברוך הוא הגדול מתייעץ עם הקטנים, גם אתה בן אדם תתבייש ואל תהיה גאוותן, תתייעץ עם קטנים. אז שאלת המלאכים, לברוא את האדם או לא? מהם אמרו יברא? מהם אמרו אל יברא? אלה שאמרו יברא, שמה, צריך לברוא את האדם? צריך שיהיה מישהו שיעבוד אותך? צריך שיהיה מישהו? יש תשובה בעולם. והשניים אמרו אל יברא, כי הוא עתיד לחתו. עתיד לחתו? אין לו מקום בעולם. רבותיי, הגיעו למסקנה, חכמים, נוח לו לאדם שלא נברא. נוח לו לאדם שלא נברא. ומשנברא, יפשפש במעשיו. אבל אתם יודעים מה כתבו התוספות? את זה אף אחד לא שם לב. התוספות כתבו שמה שאמרו נוח לו לאדם שלא נברא, זה נאמר לרשעים. אבל הצדיקים, נוח ונוח ונוח. זאת אומרת, רבותיי, מטרת הבריאה הייתה שאנשים יגיעו להכרה באמיתות, באמיתות השם, באמיתות, במציאות השם בעולם, באין עוד מלבדו, בלידיעה ברורה שיש כאן בעל הבית ויש לעולם הזה תכלית. אנחנו לא סוסים. ובאמת אני מבקש מחילה מהסוסים, כי הסוס מכיר את הקדוש ברוך הוא. הכפירים שואגים לטרף ולבקש מאל אוכלם. בעלי חיים יודעים לבקש מהקדוש ברוך הוא את אוכלם, כי הם מכירים אותו. בני האדם, למרבה הפלא, החכמים והנבונים, בגלל השכל שלהם. אם בן אדם לא היה אוכל מעץ הדעת ולא היה לנו כביכול את השכל הרע הזה, כולם עובדים את השם. ברגע שנכנס לנו עץ הדעת, טוב ורע, טוב והרע התערבבו אצלנו בפנים, כך מסביל המהר"ן בפראג. לפני זה, רבותיי, היה רק טוב באדם, לא היה רע בפנים. לפני אכילה מעץ הדעת, באדם היה רק חלק הטוב. אין רע. אין רע. והרע היה, הם היו הולכים ערומים, וזה לא עושה להם שום דבר. שום בעיה לא הייתה להם בלהיות ערומים. מתי הם הבחינו ברע? כשהם אכלו מעץ הדעת. רק אז מתחילים לראות דברים שהם לא טובים. אומר המהר"ן מפראג, לפני אכילה מעץ הדעת, הרע היה מחוץ לך. מי היה? הנחש מדבר איתך. אתה טוב, אתה שומע אותו, אתה יכול לזהות ברע. עכשיו שנכנס בך הרע ונהיה חלק ממך, מעורב, אתה צריך לזהות. אתה לא יודע מי מדבר איתך. עכשיו מי מדבר איתי? הרבה פעמים אנחנו לא יודעים לזהות. רגע, זה עצת היצר או שזה יצר? טוב, אני לא יודע מה. אני לא יודע מה לעשות, אני מתבלבל. אז זה לא היה. כמה הפסדנו. כמה הפסדנו, רבותיי, אבל בואו ותראו מה שזה. האדם כל כך התרחק מהבורא שצריכים להוכיח לו שיש בורא לעולם. אין מילה יותר מצחיקה מזו. להוכיח לאדם, תוכיח לי שיש בורא לעולם. תוכיח לי שיש בעל הבית לאוטו הזה. אם ראיתם אחד שיגיד שטות כזאת, תגיד מה, אתה מפגר, יש אוטו שאין לו בעל הבית? יש, תוכיח לי שיש בעל הבית לדירה הזאת. יש דירה בלי בעל הבית? תראו לי מקום, אתם יודעים מה, אפילו חור באדמה, יש לו בעל הבית. יש שם איזה, אני יודע מה, איזה, איך קוראים להם, אנשים בתוך האדמה, נמיות, או לא יודע מה. וואלה, אתה נכנס את נמייה אחרת, היא חוטפת בראש. בוא, אני פה, מה את נכנסת? אין דבר כזה, רבותיי, מקום ללא בעלים. אין מציאות בעולם, רבותיי, איפה שלא תסתכלו, יש בעלים. יש בתוך המדבריות, בתוך הג'ונגלים, יש להריות טריטוריה, שזה שלהם. הרי עובר את הטריטוריה, חייב מתארגים אותו. אין משחקים שם. לכל אחד בעולם יש טריטוריה. לכל אחד בעולם יש בעלות. הקדוש ברוך הוא פטרונו של עולם, הוא בעלים של כל העולם כולו. ואף אחד לא יכול לבוא לעשות פה מה שיעלה על דעתו. יכול, יש לו בחירה. בואו נלך לשלם על זה. היה נראה כאילו העולם חלילה הפקר. יכול להיראות להרבה אנשים שהעולם הוא הפקר, והרבה כאלה מסכנים חיים כך. הפקרות, אפשר לעשות מה שרוצים. לא בא לי, כן בא לי, אני אומר, ככה נראה לי, לא מקובל עליי, כל המקובלים למיניהם. אני מת עליהם.
מי אתה בכלל? מי את, גברת? ספרי לי מי את, מי אתה? כן מקובל, לא מקובל? כאילו מי שואל אתכם בכלל? זה כזה מצחיק. אתה מדבר פה מבורא עולם שברא את כל העולם כולו. מלאכי שרת אלף אלפים יש שם שוני. אי אפשר לתאר רבותיי את הצבאות של מלאכי שרת שכל אחד גודלו מסוף העולם ועד סופו. כשמדובר על סוף העולם ועד סופו רבותיי זה כולל כל הגלקסיות. זה, אם אדם היורם מלאך אחד ויהיה זה האדם הכי הכי בריון והכי חזק שאתם מכירים בעולם רבותיי, הוא באותו רגע יוצא מדעתו. אי אפשר להכיל את זה. ומלאכי שרת רבותיי יש נער דינור שנעשה מזיעה של חיות הקודש מהפחד שלהם בעבודה של הקדוש ברוך הוא, זה נער שכולו אש מהפחד שלהם. והמלאכים שומעים את האדם למטה אומר, מי שם על השם? מי שם על התורה? לא שם, תן לי רשות, אני אעשה לו פו פו אחד, פו פו קטן כזה, תן לי. מי זה המתוקתם הזה? אני ראש ממשלה, אני שר הזה. מי אתה בכלל? טיפש. מי אתה? וקולה, נבוכדנצר אומר, וקולה כמה כלה. נכון? מה זה לה? לה זה לא לא. יש כאלה חושבים קולה כמה כלה, הכל לפניו כמו לא. מסביר הרד"ק אם דומני? לה זה גרגיר אבק. כל הבריאה כולה, קולגה לגלקסיות וכל מערכות השמש, רבותיי, המרחקים של המיליארדי שנות אור, שזה לא התחלה ולא סוף, הכל, כולל העולמות העליונים, לפני הקדוש ברוך הוא, כגרגר אבק. עכשיו, אם חשבתם שלמלאכים יש השגה בבורא, התבלבלתם. אפילו למלאך הגדול ביותר אין שום השגה בבורא התברך. שום השגה. בבורא עצמו, שום השגה. אומר הרמב"ן, ותראה מה כתוב, ומשרתיו שואלים זה לזה, איה. אין להם השגה בבורא, איה, אין להם שום השגה. אנשים יודעים שבר מינן, אני לא אוהב להביא את הראיות האלה אפילו לרגע, אבל בר מינן, שאפילו אלה שעושים סיאנס יודעים שאיך שואלים שאלה מהבורא, הכוס מתפוצצת. אי אפשר לשאול שאלות על בורא, פום, אין כוס. וכל מי שנמצא שם מסתכל לקבל סוכריות לתוך העיניים, מהבורא לא שואלים שאלות. רבותיי, אם אנחנו נתחיל להבין במה אנחנו אוחזים, האמינו לי, אני מדבר לעצמי, לא בא לתת מוסר לאף אחד. הלוואי שנדע את מי אנחנו עובדים. דע את אלוהי אביך ועובדהו. אצלנו הבעיה, אנחנו קודם עובדים ואחר כך מנסים לדעת. בואו ננסה לדעת במי אנחנו מתעסקים. במה אנחנו מתעסקים? אנחנו מתעסקים בבורא עולם. אתה מדבר איתו בברוך אתה. הגמרא אומרת מסכת חולין. מלאכי שרת. אסור להם להזכיר שם השם לפני שלוש תיבות. קדוש, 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 השם צבאות. עם ישראל, ברוך אתה, השם. שמה ישראל, השם. יותר גדולים מלאכי השרת. ואיך מדברים איתו בלשון נוכח? לרב אתה אומר, הרב רוצה. הרב יבוא, הרב יוכל, בגוף שלישי. ואם הבורא, ברוך אתה השם. שום חציצה ומחיצה. תבין במה אתה מתעסק. תבין מה המעלה שלך, שאתה חלק אלוה ממעל. אתה ממש חלק מהבורא. אתה צריך להזדעזע מעצמך. מהגדולה שלך, אתה עצמך, ולהבין מה אתה שווה. יש אנשים שרקדו אתמול עם הספר תורה, לא, לא, לא יודע אם הם הבינו את המשמעות של זה. אתה יודע מה אתה עשית? יש אחד רקד, כמו שאמר רבי סלנט, בישראל מסלנט עליו שלום, אמר, הוא לא, סדר, הוא אוקיי. הוא לא יודע למה הוא רוקד, אבל הוא רוקד. זה מאוד יפה, הוא קנה חתן תורה, הוא מרגיש טוב, זה עושה לו טוב, זה עושה לו דאווין, הוא הביא לאנשים אוכל, כולם אומרים לו, וואלה, תשחק אותה, תשחק אותה. אבל חתן התורה האמיתי, והשמח באמת עם התורה, זה אותו אחד רבותיי שהבין באפס מה את הזכות שלו, שהוא בן של הקדוש ברוך הוא, בנים אתם לאדוני אלוהיכם, שהוא בן של הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. רבותיי, אני פעם, אני תמיד אוהב לתת את המשל הזה, אתם יודעים, האנשים אומרים לי, שלח איזה הגרלה, לא אותו, אולי תרוויח, אמרתי, תשמע, אני אגיד לך את האמת. אני נראה לך, יש לי פרצוף לסקוד או משהו. תסתכל עליי. וואלה, בימי הולדת, שהייתי ילד בחיים, לא זכיתי במחק. ביפרון עם מחק לא זכית. אתה רוצה שאני אסכים במיליונים? תעזוב, אני צריך להגיע אליי, הגיע עד אליי. לא זכיתי. תמיד שהצבעתי בחיים לא בחרו בי. אני הייתי ילד נחס, מנחוס, בכל מה שתחלמו הייתי הכי מנחוס. המורים היו שונים אותי, החברים היו, אני הייתי ילד בשכבה הכי פינתית של הכיתה. המורים מחדירים אותי מהאוזניים ככה, ככה, וזרק אותי על הרצפה.
אתם יודעים על מה אני מדבר אתכם? אני הייתי באמת על הפנים, לא הייתי לומד, הייתי שונא ללמוד, לא הייתי מבין כלום. הייתי סתום. אני הייתי הילד הכי סתום. לא הייתי מבין. הייתי קורא סיפור, לא מבין כלום. לא מבין שום דבר. רבותיי, אני שואל, אם בחרו בך מתוך 20 איש, ואני רם את האצבע ואמרו לך, מי בחרו? תריך מתוך 100 איש? וואו, 1,000 איש. ובדיוק אין לך מצביע. מיליון איש? מיליארד! אתם יודעים כמה גויים יש בעולם? כמה אנשים יש בעולם היום? כמה? 10 מיליארד בערך? זה המספר, 10 מיליארד בין 10. אני חושב משהו 9.5, 10 מיליארד. זה המספר? אתם רואים לכם רותם מכל 10 מיליארד האלה? כמה יהודים יש היום בעולם? בערך 15 מיליון? כל העולם כולו, 15-18 מיליון זה המספר. תאר לעצמך שהיום הקדוש ברוך הוא בא, ומכל המיליארדים, רבותיי, בתוך מיליארדים, מיליונים זה בדיחה. בא הקדוש ברוך הוא ומצביע עליך, אומר לך, כל הגויים עושים, איך ברברה, זבל, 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 אתה עקום. אתה מת. אשר בחרבנו בכל העמים. רבותיי, תחשוב על זה שאתה מבחר את הבחרה הזאת. מה אני שווה שאני נבחרתי מכל האלה, אריתראים ואינדיאנים ולא יודע מה, כל מיני משוגעים בעולם, הדרובים. בוא, אתה שלי. כחלק השם עמו, בוא לפה. מה אתה? בוא. עד שב שמה. לא תקבל קינים ממנו עם מחס בו, בוא לפה. זה יש לו קדחת הנילוס המערבית, בוא לפה. זה יש לו פרה משוגעת, הוא יותר משוגע מהפרה, בוא לפה. בוא לידי, שב לי מיני. אנחנו צריכים להתעלף. ויש לנו בעיה, חוסר הערכה עצמית. רבותיי, ידעו לכם, רוב היהודים סובלים מחוסר ביטחון עצמי וחוסר הערכה עצמית. מי אמר את זה? הרב שמשון רפאל עיר שעליו השלום. הוא היה גאון למחשבה. אתם יודעים מה הוא אמר? תקשיבו טוב למילים שלו. מי שלא מאמין בעצמו, לא מאמין בכוחות הנפש שלו, אין לו אמונה בעצמו, זה יותר גרוע מכפירה בבורא. אתם שמעתם אותי טוב? למה? הוא אומר, אחד כזה בטוח יחפור בבורא. מי שמאמין בכוחותיו ומבין שהוא חלק אלוקא ממעל, הוא יכול לטפס. זה היה אברהם אבינו, הוא ימין בכוח שלו. זה היה יצחק, הוא ימין בכוח שלו. זה היה יעקב, הוא ימין... זה היה משה רבנו, זה היה כל הגדול. הם ידעו מה הם שווים. יש הרבה אנשים בולבלים חושבים שהענב, מה זה ענב? ענב זה אחד שחושב שהוא פסיכי. מי שחושב שהוא פסיכי, הוא פסיכי באמת. הוא לא ענב, הוא פסיכי. ענב זה אחד שיודע מה הוא שווה, רק הוא לא מתגע, הוא יודע שכל מה שיש לי זה מאיתו ידבר, זה לא שלי. מה זה שלי? מה, אני עשיתי את עצמי חכם. יאיר חוכמה לחכים, הוא נתן לי חוכמה. בונו שלנו, לא הייתה יותר חוכמה, לא הייתי שווה כלום. מה זה? לך השם הגדולה, והגבורה, והתפארת, והנצח, והעוד. מה אני? למה אני עשיתי את זה? אם יש לי כוח ביד, אני יכול לבוא להגיד, כוחי ורוצים ידי? וזכרתי כי אדוני אליך הוא, אני נותן לך כוח לעשות חי. נכון, יש לי כוח, אבל מי מפעיל אותי? מה אמרת? לכו אלי, נשארת את זה או לא? מה אמרת שם? לך ידיי, לך רגליי. וממחאי תכונתי, כל הכוח שלי, כל התכונות שלי, מה שיש בי, זה אתה. כך רובוט הולך, תוציא לו את הבטריות. כך בן אדם, תוציא לו את הבטריות. הרב, הוא נפטר לפני דקה. מה? זה הבריון? בריון, מה הבריון? הלך לישון בלילה, לא קם בבוקר. לפני, אני חושב, 12 שנה, משהו כזה. 10-12 שנה. פה ביהוד, היה בן אדם אחד, אני הייתי אצלהם בבית, באתי לדבר שם באסקה. בן אדם בן קרוב ל-50, 47. ספורטאי, רבותיי, אין יום שלא היה עושה הליכה של שעה וחצי. ספורטאי, אוכל רק בריא, לא מעשן, לא שותה, לא כלום. אשתו בבוקר מעירה אותו, היא רואה שאין מתמי להעיר יותר. נגעו בו, אלה מהאמבולנס אמרו, הוא קר, הוא כבר מת לפני כמה שעות, הוא מת ב-4 בבוקר. 7 היא באה להעיר אותו, אין בן אדם. די, יש גיבורים? מלאך המוות לא בא אומר, אמא לי, וואי, הוא בריון. בוא איתי בריון, בוא. אחים לסיבוב, בריון. אני לוקח איתי בריונים, חלשים, כולם באים איתי. סיבוב, סיבוב, בשמי הארץ. אלו! וזכרת כי אדוני אליך, הוא נתן לך כוח לעשות חי. זה נקרא ענב. אני יודע מה אני שווה. אני יודע מה יש בי. אני יודע שזה לא שלי. אני לא יכול להתגאות על אחרים. אני.
זה שלי? זה לא שלי. זו רבותיי הענבה הראויה, ולא ענבה פסולה, שאדם אומר אני לא שווה כלום, אני קטן, אני נמוך, אני... זה לא שווה גרוש. וזה כל אחד מאיתנו צריך לדעת. אתה רוצה להצליח בחיים שלך? רבותיי, זה מה שנקרא הכר את עצמך. צריכים להכיר את עצמנו ולדעת את הכוחות התמונים בנו. רבותיי, ביהודי יש כוחות נפש שאי אפשר לתפוס בשכל. גם לגוי יש כוחות נפש, אבל זה אפילו לא בדיחה ליד כוחות הנפש של היהודים. אין בעולם, רבותיי, כוחות נפש כאלה כמו שיש ליהודים. אין. וכשאנחנו נבין את זה, אז אנחנו נתחיל לחפש באמת, רבותיי, את התכלית של החיים שלנו. אנחנו יכולים לראות היום, רבותיי, לצערנו, איזה רחוב מפחיד, איזה רחוב מושחת. לפני שבוע וחצי, בסוכות, בהתחלה, אמרו לי שהיה בצפון, בקריית שמונה, איזה מסיבה. ילדים בגיל 13 דקרו בחור בן 18, הרגו אותו. מטורף. לא נתפס. מה הולך, רבותיי, ילדים בגיל 13, שטויים לשוחרה, מסיבות. תגידו לי, אתם חברים, אתם חיים איתי? אני לא יודע, אולי אני משוגע. אולי אנשים אומרים, תשמע, 13, זה ילד גדול. מה? זה דברים שאני הייתי שומע פעם אנשים בגיל 40-50 עושים, הייתי מזדעזע. רבותיי, אדם לאדם זאב. אספר לכם סיפור אישי. מה קרה לי לפני שבוע? תשמעו רבותיי, תשמעו הבדל בין תורה ללא תורה. היה לי שיעור, כמו שאתם יודעים, לפני שנים, לפני עשר שנים, היה לי שיעור קבוע במשך 10 שנים בקריית אונו. כל מוצא שבת. ברוך השם, חזרו שמה, אני יכול להגיד בפה מלא אלפים בתשובה. הכנסתי שמה מאות בחורים לישיבות. מלא מהם היום מגידי שיעור בהידברות, הרב ליאור שמחי, מלא חבר'ה שהיום הם מרצים. שבאו אליי עם טלטלים, עם רסת עד פה. בקיצור רבותיי, הרב שמה שהביא אותי למקום, הרב יאיר רצון, השם ישמור אותו, תלמיד חכם עצום, ששיגע אותי אז ולא ויתר לי, ועד שהביא אותי לשם, שנה שעברה, הוא מאוד בקשר איתי, אנחנו חברים מאוד מאוד טובים, שנה שעברה, הוא כל הזמן בקש מן השנה שעברה, הפתעתי אותו, אמרתי לו, הרב יאיר, אני עוד 10 דקות צריכה בסוכה, מה? יו, בא, חכה, אני מצלצל לאנשים שיבואו, הם יכעסו עליי שהגעת, ולא באתי, ולא אמרתי להם, הגעתי, היו 10 אנשים. השנה הוא מתקשר אליי, אומר לי, הרב, אתה לא יודע מה אתה עשית לי שנה שעברה, כולם כעסו עליי. למה לא? אמרתי להם, מה אני אעשה? למה לא דעת לנו? מה אני יכול להודיע להם? 10 דקות. הרב, הם רוצים ששנה תגיע, כולם רוצים להגיע. קבע איתי יום. אמרתי לו, שמע, אין לי זמן בכל המועד בכלל, מוצאי חג אני בא אליך. מוצאי חג. יום שני שעבר. מוצאי חג סוכות. אני בא אליך. ואתה, אני מגיע לשם, 45 איש בסוכה. יש לו סוכה בבית, כל מין על מינו, יושבים אחד על השני. קיצר, שרנו, נתתי להם דברי תורה, היו מאוד שמחים, רקדנו אפילו, היו בקיבוץ, אנשים אכלו וכו'. סיימנו, אמרתי לו, הרב יאיר, היה כבר, לא יודע, משהו כמו 10:30, 10:20, אמרתי לו, אני הולך. בא לביא אותי למטה, כשאני מגיע למטה, אני רואה אחד מהאנשים שהיה שם בסוכה גם כן, איזה אברך עם זקן שחור אפור כזה, משהו בגיל ה-60. בוד הרב, אמרתי לו, כן. יש לך איזה 1:30, 2, אתה לא אומר, לא יש לי בשבילך גם שעה. אמרתי, תעשה לי טובה. אתה שומע את הרעש הזה? אמרתי לו, איזה רעש? שומע המוזיקה, פום, פעם, פום. אמרתי לו, מה זה? אמר לי, זה הסוכה של הבן שלי, כל המשוגעים בסוכה. שמה זה, אל תשאל מה הולך שמה. זה דיסקוטק בתוך סוכה. אתה יכול לבוא? אמרתי לו, אני בא, אני קופץ ראש. בוא. אני מת על הדברים האלה, תן לי רק. בוא. באתי איתו לשם, רבותיי, כמעט מתתי. היה שם אשן בכמות, שאם אתה שם את זה בבלון, הוא עולה עד לירח. זה גז הליום, יושר, עולה לירח. 18 נרגיל אותה לשולחן. 80 בקבוקי ערק פורקים. עיגולים, אל תשאלו, זה עושה עיגולים. הוא מכניס את העיגול שלו בתוך העיגול של החבר שלו. ממש השגת גבול. אל תשאלו מה שיש. מביל. איך שנכנסתי כולם, הרב מהטיק טוק. חזק וברוך, הרב מהטיק טוק. יש לי כבר שם, הרב מהטיק טוק. והם שרים, ורוקדים, וכפיים, ווואה, הרב, הרב. ועוד הרב, תן ברכה. בכלל, בעולם התעליונים, הגיע לאצילות כבר.
בוא, שמתי את היד עליו, אמרתי ושמח ידו על ראש הפר, ואני רוצה לא לחפר עליו, שמברך אותך, יאללה. נתתי להם דברי תורה, חיזוק, כולם ככה, סיימתי, אמרתי, אני רוצה לשיר איתכם. לקחתי את המיקרופון, התחלתי לשיר איתם. 20 דקות אני שר איתם, רבותיי, החבר'ה שרים, וואו. הכל עולה באוויר. תקשיבו טוב רבותיי, אני מדבר איתכם שם הבחורים בין 18 ל-26. כולם, חבר'ה של רחוב, משוגעים, אתם יודעים מה זה הגילאים האלה. תראו כמה אנשים טיפשים. יורד איזה שכן, הוא גר כמו מפה, עד הבניין ההוא שם, אתם רואים? אני יושב, אני שר, דופק עליי ככה. כן אדוני. אתה ערב! אבל למה אתה צועק? אבל אתה ערב! תגיד לי, מה אתה רוצה? אתה אוהב ישראל! תגיד לי, מה אתה רוצה? הרעש מפריע לי! אמרתי לו, אני שם ממש, ה-11? מפריע לך? הנה, אני כופה על השולחן. זהו, סיימתי. סליחה? מה זה? סבר, מתי חושב דפק עליי? כל החבר'ה קמו. מה הוא דופק עליו? עכשיו כולם מתהפך להם העיניים. עכשיו אני פוחד פחד מוות, הם יהרגו אותו. רבותיי, אלה אחרי שתייה, אתם יודעים מה, אז אחד נותן לו בוקס, השאר רק יוצאים וידוי הריגה. בוא נראה לך אני יוצא מזה, אני אומר לו, בן אדם, קח את הרגליים שלך, עוף מפה. ואני מעכב אותם, לך מפה אם אתה אוהב את עצמך, לך! מה זה? רבותיי, אני אומר לכם, נעשה לו פור, הוא נופל, כזה צפלון, אשכנזי, טמבל, ובא מישהו לידי כזה גדול, אין מצב, הוא יוצא חי מפה. ככה הוא עושה לי, אני גומר אותו עכשיו. אמר לו, תשמע, תעמוד פה, תעמוד פה רגע, תגמור אותו עוד מעט, חכה שנייה, עוד רגע. אמרתי לו, קח אותו מפה, קח אותו, רבותיי, אתם לא מאמינים, הלב שלי דפק ברמות שאני פחדתי פחד מוות. רק שילך הביתה. רבותיי, כולם יצאו אחריי החוצה, ואני דוחף אותו שילך, ועד שהוא הולך, הוא הולך כזה, עושה טובה שהוא הולך, לך, לך, אתה תמות, לך. אחד עושה לי פרצוף כזה. אני אגמור אותו. אני אומר להם, חבר'ה, אתם אוהבים אותי? אתם באמת אוהבים אותי? אם אתם אוהבים אותי? כן, אוהבים אותך הרב, אז אנחנו נהרוג אותו, למה הוא עשה לך ככה? אמרתי לו, לא. בגלל שאתם אוהבים אותי, אני מחלתי לו, ותבינו אותו. אז תמחלו לו, ואז זה יהיה, אם אתם באמת אוהבים אותי. ולא רק בגלל שאמרת. שאלה, שאלה הביתה. וואה, ראיתי אותו עולה, נרגעתי. תראה, בונו של עולם, זה ממש... אני שואל אתכם, רבותיי, אם הייתי בן אדם מהרחוב, מה הייתי אומר? סיבו, תגמרו לו את הראש. לא, אני לא מצליח להבין כאילו איך אפשר אחרת. אתם יודעים, כשהלכתי לאוטו, באו אליי החבר'ה, מה אמרו לי? מה נראה לך, כבוד הרב, שעכשיו יהיה פה שקט? וואלה, באמא שלי עד 3 בלילה, פול ווליום. נכנסתי לאוטו, אני שומע, מה היה הכעס שלהם? ובצדק. אמרו לי, הרב, אנחנו עושים פה מסיבות של חילונים, כל אותו חבר'ה, שתוללים בחיים, אף אחד לא יורד. כשזה נהיה קטע דתי, פתאום הוא ירד. מה זה הדבר הזה? זה משגע אותם. אבל רבותיי צריכים לדעת, העניין שיש תורה זה עולם אחר כבר לגמרי, לגמרי, לגמרי. השמחה היא אחרת. ההתבטלות היא אחרת, אז הוא אמר לי, אז הוא דפק עליי. באמת, תאמינו לי, רבותיי, הרגשתי שהוא מנהר לי אבק. בכלל לא מעניין אותי. אני לא הולך לריב עם אנשים כאלה בחיים שלי. אשר אמרתי לו, אדוני, המיקרופון פה. אני חלל שם שמיים, אני אקח כל התורה שיזרוק לפח. אדוני, הכל בסדר. לך. ולמה אתה ממשיך? ולמה אתה... לך הביתה, לך. רבותיי, אנחנו צריכים לדעת. בצלם אלוקים ברא את האדם. רבותיי, חז"ל אומרים, בצלם אלוקים ברא את האדם, כל הסותר לו של חברו, ולחבר שלו מכה, מרביץ לו, כסותר לשכינה. כי זה צלם אלוקים, אז כאילו הרבצת לו כביכול. ויאמר לרשע, למה אתה קירה איך? אמרים יד על חברו, להקותו לא יקע, הוא רק ירים. כבר אני קרא רשע. שנאמר, ויאמר לרשע, למה אתה קה? הוא עוד לא יקע, כבר אמר לו, למה אתה קה? כל אחד איתנו צריך לדעת, רבותיי. כשאנחנו נכיר את המעלה שלנו, את המעלה של האדם שבנו, נהיה איזה להקות אדם. איך אתה יכול לגעת במשהו שהוא דיוקן המלך? כשיש תורה, רבותיי, העולם נראה אחרת, אבל לגמרי. השלווה של האדם היא אחרת. התגובה שלו היא שונה לחלוטין. השתייה שלו. מה, אנשים לא, לא, לא,
אנשים לא שותים בחג סוכות, חרדים לא שותים יין? שותים, מה הוא משתגע? אתה שותה כוס שתיים ושמחת בחגך שמצווה לשתות יין לכל בשר? מה, מתחיל להשתגע? להפוך שונחנות? הרי אנשים היום שותים במטרה להיות משוגע. לא, לא, עוד לא התמסתלתי, רגע. עוד כוס. תביא שעת, אחי, תביא שעת. מה אתה שעת גן? מה אתה רווה? מה אתה נפלת על הצרכים שלך? מה כל השיגונות? רבותיי, זה דברים שלא היו. זה דברים שלא היו גם בעולם החילוני בעבר, תדעו לכם. זה דברים שנכנסו אלינו מהדלת האחורית והרסו את כל החברה. הרסו בתים, הרסו ילדים, הרסו מבוגרים, הרסו מקומות עבודה, הרסו שלומי בית, הרסו והשחיתו וקלקלו. למה? כי האדם איבד את הערך העצמי שלו. אדם ביקר בל ילין נמשל כבהמות נדמו. רבותיי, חזל מקורים את הפסוק הזה, האדם הראשון. אדם ביקר בל ילין, אדם הראשון, בעיקר שניתן לו אפילו יום אחד הוא לא לן איתו, כבר באותו יום גורש מגן העדן. למה? שטות קטנה. האזנה אחת לא נכונה של האישה לנחש, זהו. רבותיי, לא צריך יותר מדי, טעות אחת, טעות אחת ואפשר לאבד את הכל. תראו כמה אחריות רובצת על כל אחד ואחד מאיתנו. צריכים להתחיל מבראשית ולהגיע לעיני כל ישראל. אני צריך להתחיל מבראשית ולדעת, כאילו אני כל הזמן עומד לעיני כל ישראל. אתם יודעים מה גורם לנו להיזהר? מסתכלים עליי, לעיני כל ישראל. וואו. זה מה שרבי יוחנן בירך את תלמידיו לפני מותו. אתם יודעים מה הוא בירך אותם? אמרו לו רבנו ברכן, רוב שהוא הולך להיפטר מן העולם. אמר להם, יהי רצון שיהיה מורה שמיים עליכם כמורה בשר ודם. מה? אמרו לו רבנו, עד כאן? חיכינו לברכות כאלה מעליפות? חיכינו לברכות של מדרגות בעבודת השם? חיכינו, מי יודע מה הרב יברך? מורה שמיים כמורה בשר, זה הכל הברכה. אמר להם הרב רבי יוחנן, הלוואי, אתם אומרים לי עד כאן? הלוואי שתזכו לזה. מה, זה נראה לכם קטן? אמר להם, יש לי ראיה בשבילכם, שהרי בשעה שאדם חוטא, הוא כל הזמן בודק אם יש מישהו שמסתכל עליו, שלא יראה אותו מישהו. אבל השם רואה אותך, איתו אני אסתדר. איתו אני אסתדר. רבותיי, זה לעיני כל ישראל. מי בראשית צריך כל הזמן להרגיש שאני לעיני כל ישראל. כולם מסתכלים עליי. האם הייתי עושה את המעשה הזה ליד כל ישראל? כן או לא? לא? אל תעשה אותו. כן? עשה אותו. רבותיי, הנחש ידע מאיפה לתפוס את חלה. הוא ידע מאיפה לתפוס אותה מהנקודה החדשה. נכון שחזל אומרים שהאדם הראשון עשה לא טוב, לא תוסיף ולא תגרע, הוא הוסיף, הוא אמר לחווה, לא תגרעו בו, והשם לא אמר לו לגעת, אמר לו לאכול. מה עשה הנחש? בא לחווה, ונשים דעתן קלה, והוא אמר לה, למה אתם לא אוכלים? תראה, זה עץ יפה. אמרה לו, תשמע, הקדוש ברוך הוא לא אומר ש... אתם יודעים מה הנחש אומר לה? מכל פרי עץ הגן לא תאכלו? זה העבודה של יצר הרע. שימו לב, מכל פרי עץ הגן מותר לאכול, רק אחד לא. והנחש מגדיר לה את זה, שמע, אסור לכם לאכול כלום. אנשים באים לך, אתה דתי, אסור לך כלום. למה אסור לי כלום? שמלא מותר. כל מה שמותר לך, לא, לא מותר לך, גם לך אסור, אתה לא אריתראי. אנשים אומרים לי מותר. לך מותר, למה אתה, מה אתה, סודני? אתה יהודי כמוני, אבא, רק זה שאתה עובר על חוקי השם, אחד נוסע באדום, אומר, מותר לי לך אסור. אמר שלי, לא מותר לך. תפוס לך השוטר, אני מדבר אחר כך. אני פשוט שומר חוק ואתה לא. זה לא שיהיה לך איזה תעודת פטור. אנשים חושבים, אני חילוני. יבוא לשמיים, למה לא שמעת תורה ומצוות? תעודה, חילוני. חילוני? שמאלה. שמאלה, אחי, בוא. תנור שמונה. אתה אוהב את הבטיגון בשמן עמוק, איך אתה אוהב את זה? מה זה שטויות הללו? מה אתה חושב שחילוני זה תעודה? יום אחד הגעתי לאיזה מקום, היה אזכרה. אז הביאו לי לאכול, אמרתי לו, תשמע, אני לא אוכל פה. אז זה שמגיש את האוכל, היה חילוני, עושה לי. ועוד הרב, זה אתה לא יכול לאכול, זה אתה לא יכול לאכול. אמרתי, מה זה אתה יכול לאכול, ואתה יכול לאכול? אמר לי, כן, אני לא דתי. אמרתי לו, תגיד לי, אתה באמת משוגע, אה? מה אתה אומר ככה? אמרתי לו, כי אתה משוגע. מה זה למה?
מה אתה חושב שבשמיים תבוא ותגיד אני הייתי חילוני? תשמעו מה אומר הרמב״ם, רבותיי תקשיבו, תשים את האוזניים שלכם כמו הפרקסת. רמב״ם, כותב הרמב״ם, ירובעם בן נבט שחטא והחטיא ישראל והעמיד שני עגלי זהב, אחד בדן ואחד בבאר שבע, בשמיים ידונו אותו על נטילת ידיים, למה הוא לא נטל לפני האוכל. ועל עירוב תבשילין אפילו, דרבנן. מה? אין דבר כזה. הוא כבר רשע, לא משנה. אח שלי, שיהיה רשע כמה שיהיה, על כל דבר ידונו אותו. על הדבר הכי קטן גם ידונו אותו. זה לא בגלל שבשמיים אין חוקית ישנות. אין דבר כזה. אז מה זה הקשקושים עליו? מאיפה האדם לוקח את הביטחון המטופש הזה? הכל אסור לכם. הכל מותר. מה שאתה עושה, באיסור אני עושה ביתר. אתה לוקח אישה באיסור, אני לוקח אישה ביתר. אתה עושה על האש, אני עושה על האש. מישהו אמר, צריך לעשות על האש בשבת? אני עושה אותו ביום שלישי. מה, עושה פחות טעים? מה, בוא תגיד לי, מה אתה עושה שאני לא עושה? מה? מה שאני עושה, אתה לא עושה, זה כן. מה שיש לי לך אין. הנאה של שבת שיש לי לך לא יהיה בחיים, אם לא תשמור את השבת כמו שצריך. הנאה של, של חג כמו שיש לי, בחיים לא יהיה לך. הנאה של כיפור, הנאה של שנה רבה. גם אני עשיתי לילה לבן. תפענו וודשה כתב הלילה שלך. מה עשית בלילה הלבן שלך? הסתובבת כמו מפגר ברחובות? ספרת מכוניות? אני ישבתי, קראתי תיקון בלילה. ישבנו בסוכה, אמרנו דברי תורה. עשיתי בלילה אחת בלילה שיעור, אחת ורבע שיעור. עשרות אנשים באים, יושבים, שומעים דברי תורה במשך שעה, ממשיכים, קוראים תהילים, שרים ביחד, תפילה, נינוי לולב, עושים הקפות. איפה יש לך את הדברים האלה? אתה בכלל מגיע לאן שאני מגיע? איפה? וזה שלך בדיוק כמו שלי, גם אתה היית צריך לענות כמוני. את מה שיש לי, לך אין. את מה שיש לך, לי יש. יחי, ההבדל הקטן. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, שמיים זו הנשמה מן העליונים, והארץ זה הגוף מהתחתונים. שילוב בלתי אפשרי של שני מעצמות בעלי כוח אדיר, שזה מושך כלפי מעלה לרוחניות, וזה מושך כלפי מטה לגשמיות. מי מנצח במשחק, רבותיי? פשוט שהגוף. אין זה אלא בכלל. זה לא כוחות. פשוט שהגוף. יש לו משחק בית פה. משחק בית, נדבר כך הרבה יותר קל לנצח. הכל לטובת הגוף פה בעולם הזה. ברחובות יש פרסומות, בוא להוואי, בוא לפה, בוא לשם, בוא לבית מלון בשיקגו, בוא ג'אנם, בוא לסרט, בוא לפה, בוא לשם, בוא. אתם ראיתם פעם ברחובות זמן, סוף זמן קריאת שמע שעזה, תפילת מנחת שעזה, שכחת מנחת, תעשה ערבית שניים. שיעור תורה, בוא לשיעור. תגידו לי, זה... אין ברחוב את הדברים האלה. שם יש הכל העולם הזה. הרחוב זה העולם הזה. לגוף יש משחק בית, לנשמה זה משחק חוץ. שום דבר לא מדבר אליה פה. אין סיכוי לנצח. בשכל. אבל כיוון שהשם נתן לנו תורת אמת, ובראתי יצר הרע באדם, בראתי לו תורת תבלין, הנה הניצחון. הכוח של הנחש, רבותיי, היה כוח אחד. לבוא לקחת דבר שקרי ולהפוך אותו לאמת. הנה, זרקתי אותך על העץ, לא קרה לך כלום. אז מילא לא יקרה לך כלום, גם אם תוכלי. וזה התחיל בשקר. כי השם לא ציווה מעולם על הנגיעה. הרבה פעמים, רבותיי, אנשים לוקחים כל מיני דברים ומסלפים אותם, ואתה אומר, וואו, צודק. בכלל לא צודק. כמו שאמרתי לכם פעם, בא אליי מישהו. עוד הרב, למה אתה אומר לחסים לחזור בתשובה? כתוב איש באמונתו יחיה. תגיד לו, מה אתה אומר? איך לא ידעתי את הפסוק הזה? וואי, נראה לי אמרו את הכיפה. איש באמונתו יחיה. נראה לי אני אתחיל להאמין בבמבה. מה, היוונים הבינו שהעולם יצא מחומוס. אני אאמין בבמבה, מה זה? למה לא? אמרתי לו, אבל אתה יודע מה? הוא היה מבסוט, וואו, ניצח את הרב. מה אתה יודע מה, לפני שנייה, וואלה, אם אתה כזה חכם, יש לי שאלה אליך. הרב שואל אותי, איפה אני יודע? אבל לא, אני בטוח שאתה יודע. אמרתי לו, תגיד, כתוב בפסוק, שובר כל עצמותיו, אחת מהן לא נשברה. איך זה יכול להיות? אם השם שבר לו את כל העצמות, איך אחת מהן לא נשברה? וואו, זו שאלה חזקה, הרב. וואלה, לא יודע. התחלתי לצחוק, הוא אומר לי, למה אתה צוחק? אמרתי לו, כי אין פסוק כזה. כתוב שומר כל עצמותיו אחת מהן לא נשבר. אמר לי, אז מה אתה מסתלבט עליי? אמרתי לו, לא, אתה מסתלבט עליי. אמר לי, למה? אמרתי לו, אתה אומר, כתוב, איש באמונתו יחיה. זה כתוב בספר של הרצל.
אצלנו כתוב צדיק באמונתו יחיה. מה, ככה כתוב? רק ככה. מה אתה מציא פסוק? בונה על זה בניינים, בבלת המוח. השם לא אמר לו לגעת. והשם לא אמר איש, באמונתו כתוב צדיק באמונתו יחיה. פח חבקוק ומידן על אחת, צדיק באמונתו יחיה. אתה מבלבל לי את המוח. אה, סליחה. סליחה, סליחה. אנשים שומעים שטויות, ובולעים את זה, ונהנים מזה. אם באמת, אני אגיד לכם משהו, אנחנו נהנים לשמוע שטויות. האנשים נהנים לשמוע שטויות. וואלה, יש לי גב, עכשיו לעשות עבירות. הנה, הוא אמר, הנה, וואלה, וואלה, אפשר לעשות. למה אתה לא בודק אם משהו אמר זה נכון? פתח את הספר ניחות? ממי אתה שומע פסוק, תגיד לי? איך אמר לי פעם מישהו? אמרתי לו, למה אתה מחזיק טלוויזיה בבית? טלוויזיה זה רע. ולמה, יש שם פסוקו של יום. וואה, שתבח שמו לה, יש שם פסוקו של יום. אתם מבינים? מכשיר את השרץ. סוף היום, ויומר אלוקים יהי רקיע. תגיד לי, אתם השתגעתם, זה לא בטל ב-60, זה בטל ב-6 מיליארד. אתה יודע כמה זבל היה פה במשך היום? אחד הולך לחפש פסוק בתוך הפח זבל. וואי, הפח הזה קדוש. תפענו וודשק, איזה פח ואיזה קדוש, פח מסריע. נפל בו שם, ירחם השם, ישמור ויציל, איך הגיע השם לפה? חילול השם שיש פסוקו של יום בטלוויזיה הזאת. זה חילול השם. ששמים שם הקודש בתוך התואבה הזו. אני צריך ללכת, מי שבאמת רוצה ללמוד פסוק, הולך לפסוקו של יום? או בא לבית הכנסת, לא הבנתי. שאתה רוצה לבית המשך בר מצווה, אתה נותן לו לראות פסוקו של יום? לא, לא חפש רב. למה? שילמד פסוקו של יום. אתה מבין שזה שטויות וליצנות, כן. איי, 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 רבותיי, אם האדם היה יודע באמת את מעלתו ואת גדולתו ומעלת אבותיו, כמו שכותב רבנו יונה בספר שערי העבודה שלו. איי, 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 שערי העבודה מתחיל במילים הללו. שאדם ידע גדולת נשמתו, גדולתו, מעלתו ומעלת אבותיו. הוא לא יחטא. תדע מה אתה שווה, בן אדם. רבותיי, האדם הראשון לא ידע, כביכול, אני לא יכול לדבר ממנו בחיים, אני לא יכול לדבר אפילו על הציפורן של הציפורן, אני לא יכול לדבר אפילו על מיליארד קילומטר מתחת לרגליים של האדם הראשון, אין לנו השגה באיש הזה, אין לנו שום השגה, שום דבר. אבל כביכול, אדם הראשון, רבותיי, מרוב שהוא היה רגיל לעוצמה שלו, הוא לא הבין כמה הוא גדול. אם היה מבין כמה הוא גדול, הוא היה נזהר פי מיליון. לא שהוא לא הבין, הוא הבין, אבל זה כמו אחד שהוא מיליונר והוא רגיל לעושר. יש לנו לפעמים כזה חוסר הערכה של שרואים את זה כאילו מובן מאליו. אני אגדיר את זה יותר טוב. יש אדם שהוא מאוד מאוד עשיר, ומרוב שהוא עשיר הוא מזלזל בכסף, והוא חושב שהכסף לא ייגמר לעולם. אבל אין מציאות שאי אפשר לגמור כסף, הכל אפשר לגמור. אם אדם היה ראשון היה יודע שהוא יכול ליפול ממעלתו, רבותיי, זה לא היה קורה. אם אנחנו נדע מה אנחנו שווים, רבותיי, זה לא יקרה. כל הצרות מתחילות, רבותיי, מזה שאנחנו לא מבינים כמה אנחנו שווים. אתה יכול לראות אנשים ברחוב, רבותיי, שיכולים להיות גדולי דור. הרב אורי זוהר היה גדול דור ברחוב. אבל אחרי שהוא יצא מהרחוב, הוא הבין שלהיות גדול ברחוב זה להיות אפס גדול. ורבותיי, אני שואל אתכם שאלה, תגידו לי, אני מצטמרר אפילו לומר את זה, חלילה אם הרב אורי זוהר היה חוזר בתשובה והיה מת, היה נפטר עכשיו, איך הוא היה מת? בסדר, נו, מת אריק איינשטיין, עוד אחד לאוסף, גם זה הלך. קום את הפעם, אתה שומע על איזה אומן שמת, צביקה פיק לפני כמה זמן, גם כן הלך. מת! מה נשאר ממנו? מסכן. כלום. מה נשאר ממנו? השירים שלו? מה נשאר לו? אומלל. לרחם עליהם, להתפלל לעילוי נשמתם. אומללים, כואב הלב, יהודי. כלום לא נשאר ממנו. רבותיי, איך נפטר הרב אורי זוהר? ירא שמיים. תלמיד חכם. מתמיד עצום. לא נתפס, רבותיי, אדם מגיע למדרגה של גדול דור. ממש ככה. התבטאו עליו גדולי הדור שהוא מגדולי הדור. מאיפה? מגיל 40, כמו רבי עקיבא. בום! תראו איזה פצצה הוא נתן לעולם. הכל זרק. אתם יודעים מה זה? לקחת בית על שפת הים ביפו, בית שאני לא יודע אם יש לו מחיר היום בכלל. נראה לי היום יכולים לקרוא אותו גם ב-100 מיליון. מטורף, על שפת הים. וילה ענקית.
את כל הכסף שהוא מכר את הבית הזה, רבותיי, הוא לא רצה ליהנות ממנו. כי זה הכסף מסרטים, את כל הכסף הוא חילק לישיבות, והיה חי בסחירות כמו אני בירושלים. אתם קולטים איזה תשובה הבן אדם עושה? יאללה, חזר בתשובה, חזר בתשובה, בסדר, יאללה, קנה וילה, תחיה כמו דתי, עשיר, ומה לא? שום כלום. היה מגיע לו כל שנה כסף. איך זה נקרא? מהסרטים שהוא עושה? דיבידנדים? תמלוגים מהסרטים שלו? היה מגיע לו כסף, הוא אמר להם, אני לא רוצה, אמרו לו, אין דבר כזה, לא רוצה, אתה חייב לקבל את זה. היה לוקח את כל הכסף, חלק אותו לארגוני תשובה. אמר, אני לא ייהנה מהכסף הזה בחיים. שתבינו על מה מדובר. היראת שמיים שלו והאמיתיות שלו, זה משהו מפחיד. תראו בן אדם, רבותיי, שהצליח לזהות, מה שנקרא, קונה עולמו בשעה אחת. שנייה אחת. וואו, זה אני. הנה, זה האורי האמיתי. אורי, אורי, גיבה אורך. פום, תראה מטאור, תראה לאן בן אדם הגיע. חס ושלום, היה נפטר כמו אורי זוהר האהבה העתיק, ירחם השם ישמור ויציל. איזה אבדה לעולם ואיזה אבדה לעצמו. חברו, שהיה מחותן איתו, אריק איינשטיין, אורי זוהר מאוד אהב אותו ואמר שהוא האיש יקר מאוד, זה מאוד אמיתי. אבל הוא אומר דבר אחד, אריק אמר לי ככה, אורי, בינינו, אין עליך, אני מקנה בך קינת מוות. הלוואי והייתי כמוך. אז הוא אומר לו, תגיד לי, מה אתה בבל תמך? הלוואי, מה הלוואי? תחזור בתשובה. הוא אומר לו, כן, אתה אומר את זה ככה, אתה חושב שאני מסוגל? אין לי כוח לעמוד מול כל האנשים. אני לא יודע איך היה לך כוח הזה. זה היה פחד מהחברה. פחד מה יגידו. אתם יודעים איזה כוח היה לאורי זוהר? תחשבו על זה, בן אדם, איש במאי כזה. פתאום יום אחד לקום ו... הוא נדפק לו המוח. הם בטוחים שאתה מפגר. תחשוב שאני מפגר. איך הגמרא אומרת? אומרת הגמרא, לא אכלו לאדם שיחשב שותה כל ימיו, כל ימים יגיעו שאתה משוגע, ואל יהיה רשע שעה אחת לפני המקום. שמעתם את הביטוי? לא אכלו לאדם שיחשב לשותה כל ימי חייו. איך שאתה הולך בו, הנה הפגר. צוחק ככה. צחקו עליי. צוחק מי שצוחק ככה, בוא נגיע לשמיים ונראה מי יצחק. בוא נראה, זה שצחקנו עליו. עכשיו נדבר. בוא נדבר עכשיו, צוחק מי שצוחק ככה, בוא נראה עכשיו. אורי שיצחיק את כולם, וואו איזה מופעים, יצחיק את כולם. אבל בסופו רבותיי כולם יעמדו מולו והוא יצחק. יגיד להם, אתם צחקתם ממני, צחקתם מהסרטים שלי ואחרי זה צחקתם עליי, עכשיו נראה מי צוחק. עכשיו אני צוחק ואתם בוכים. ואל תחשבו רבותיי שחלילה יש לו הנאה מזה, כמה הוא רץ לקרב יהודים בתשובה. כמה כאב לו, כי הוא היה בעולם הזה. אמר, אני ראיתי את השקר ואני ראיתי את האמת. אני ראיתי שני צדדים, אני יכול לדבר, אני יכול, אני מנדה אמר לי יש זכות דיבור. אני הייתי בשתי המקומות. מה אתה ראית? צד אחד, מה אתה מבלת המוח? בוא תראה את הצד השני, נראה אותך חכם. מישהו יכול לתת חוות דעת אם אולי בצד השני? בחיים לא. אני הייתי פה. זה מה ששלמה המלך אומר. שלמה המלך אומר, הבל הבלים אמר גואלת הבל הבלים הכל הבל. אבל אבלים אמר קהלת, אבל אבלים הכל אבן, פה שבע אבלים, כל 70 שנה של האדם הכל הבל, כל מה שתראה, היה לי שרים, היה לי שרות, היה לי בתים, היה לי שדות, הבל, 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 הכל שטויות. אבל בשביל להגיד את זה צריך להיות שלמה המלך. תראו לעצמכם רבותיי, אחד לא חזר בתשובה, היה חרדי כל החיים שלו, היה במאה שערים, לא ראה איך נראה בחיים שלו, לא ראה איך נראה מועדון, לא ראה חבר'ה, לא ראה סרט, לא ראה אישה, לא ראה כלום. כולו שאו בתור דל אדם אותה, בא לך ממך, אבל אבולים, אבל אבולים, אבל אבולים. לך, לך הביתה, מעבול, ראית משהו בחיים שלך, אלא לך. בא שלמה, המלך אומר לך, חמודי, מה שלי היה, היה לי הכל, ומה שלי היה, לך לא יהיה בחיים. אתם יודעים לאן שלמה המלך הגיע? אנשים לא מבינים מי זה שלמה המלך, שלמה המלך, שמי זה שלמה מהפלאפל. שלמה המלך, ויחכם מכל האדם, חזל אומרים, אפילו בלך המשיח לא יגיע לחוכמתו של שלמה המלך. אין, אין, שלמה המלך. וישב שלמה על כיסא השם, מלמד שמלך על העליונים כמו שמלך על התחתונים. אתם יודעים, מדרש אומר ככה, שלמה המלך רוצה להגיע עכשיו לאנטרקטיקה. כמה זמן טיסה לאנטרקטיקה? 24 שעות? 30 שעות? אני לא יודע כמה. זה סוף העולם שמאלה. שלמה המלך אומר לשדים ככה, הלו! ג'יני! מוונה, מי יכול לקחת אותי מפה לאנטרקטיקה? אני. כמה זמן אתה לוקח אותי? אולי שבועיים, הלוך שבועיים חזור. לך, לך, תרנתי, לך. אני, כמה אתה? אומר לו, אני שבוע הלוך. אומר לו, עדיין אתה איתי. הוא בא שלושה ימים, אומר לו, אתה איתי. אחד אומר לו, היום אני לוקח אותך, אני מחזיר אותך. אומר, עכשיו אתה בסדר, בוא. שלמה המלך הולך עם שד. חוזר ביתה. אין תקלות במנועים אצל השדים.
אין נחיתות עונש, אין בעיות של רוחות, אין כלום. סע, פום, פום. אתם מבינים על מה אני מדבר איתך? הוא מדבר עם נמלים, הוא מדבר עם ג'וקים, הוא מדבר עם חיות, הוא מדבר עם חתולים, הוא מדבר עם כלבים. יש לו בעיה בדרך לנווט, הוא שואל את הנשר, תגיד לי מה העניינים שם? מה אתה רואה מעבר? חוזר מספר לו. שלמה המלך, רבותי, אי אפשר לתפוס בשכל. והוא אומר לך, תשמע, הכל חרטה. סוף דבר, הכל נשמע. את האלוהים יראה, ואת מצוותיו שמור, כי זה כל האדם. שמעת אח שלי? אין כלום. שאל אותי, אני אגלה לך. אתה רואה את האגרוף הזה? כל העולם רוצים לגלות מה יש בפנים. כולם באים, כל החיים עובדים. וואלה, אין כלום. אח שמו. כל החיים אני... לא, אולי יש משהו. אח שלי גם אבא כן. אין כלום. טמבל. אין כלום. מה חיפשת? את מה שאין? יש משהו אחר. יש תורה, יש מצוות, יש מעשים טובים, יש קשר עם הבורא, שנות רוחניות עליונות, לא שטויות שאתה מתעסק בו. אני אומר לכם, רבותיי, אני לא צוחק אתכם, הנה אני ליד ספר תורה, אני רואה בני נוער, אני בוכה. אני רואה בני נוער, אני בוכה. אתה רואה ילדים אבודים, אני אומר לכם את האמת. כל פעם, כל יום שהם לא מתאבדים זה נס. אין להם שום משמעות בחיים, הם שורפים. אנחנו מנסים למלא את הזמן ומנסים לאבד אותו. אין להם מה לעשות עם הזמן. אז בוא נשתה ונאבד את הראש. בורחים מהמציאות. אני בזה אסיים, אני אומר לכם, פעם אני פגשתי מישהו. אמרתי, שמע, בן אדם, תדע לך, הדרך היחידה זה רק לחזור בתשובה, להיות בן אדם. נראה לך לחזור בתשובה, צוחק עליי. דתיים, מה זה דתיים? אתם מסכנים, אתם. אמרתי, אנחנו מסכנים? בוא נעשה חשבון ביחד ונכריח לך מי מסכן. יאללה. אמרתי לו, תגיד לי, מי שטוב לו פה, נשאר פה או הולך מפה? אני נשאר. אמרתי, מי שלא טוב לו פה, נשאר פה או הולך מפה? אמר לי, הולך מפה. אמרתי לו, יפה. מה אתה רואה ברחוב? נשארים או בורחים? כולם רוצים לברוח מהמציאות. אם זה על ידי אלכוהול, סמים, טיפקס, דבק מגע, שלי. מסכן, מישהו עכשיו במזגן בבית, קר לו, פתאום נהיה לו חם, מישהו בגג לוקח לו את הגז. הוא רוצה לתפוס ראש, גז מזגנים. הבנת אח שלי? אז אצלכם בורחים מהמציאות. סימן שטוב לכם או לא טוב? לא טוב. אמרתי לו, ראית פעם רב בהפסקת נפס? אל תכנס, הרב עכשיו עלה לעליונים. חבר'ה, לא תראו, לא תלמיד חכם, לא רב, לא ירא שמיים. ואם ראיתם אחד כזה, תדעו לכם, זה לא רב, זה ערב רב, עוד מעט ירב. זה קדחת. אין. אצלנו לא תראו אנשים ששוטים לשוחרה, מי שעושה את זה הוא מחוץ לתמונה. תלמידי החכמים, יראי השמיים, הם שולטים על החיים שלהם. לא החיים שולטים עליהם. הם לא נסחפים אחרי הזרם של הרחוב. אני מחליט לא. זהו. אתה יודע איזה כוח זה להגיד לא? אתה יודע איזה כוח זה לראות משהו ו... אני לא מסתכל. אתה יודע איזה כוח זה שלך ללשון מילה להגיד על מישהו, לשון הרע, ומה זה אתה חם עליו? השם לא מרשה. אתה יודע איזה כוח זה אח שלי? אתה יודע כמה כיף זה להרגיש אחר כך? ניצחתי! הצלחתי! וואו! את הדברים האלה אין ברחוב. את חפש אח שלי. רבותיי, ניצחון האדם... ניצחון האדם על היצר זה הדבר הכי נפלא שיש עלי אדמות. אין דבר נפלא מזה. בראשית ברא אלוקים את השמיים ורק אחרי זה את הארץ. קודם כל שמיים, קודם כל נשמה מן העליונים. דע לך, אח שלי, היא העיקר. תשקיע בה. סוף דבר הכל נשמע. את האלוהים ירעב את מצוותיו שמור כי זה כל האדם. אני תמיד שאני מגיע לבית אבלים ואני אומר להם, חבר'ה, שתי אנשים מתווכחים. שתי חילונים. אחד אומר לשני, אחי, מה אתה אומר, מה הכי חשוב בעולם? כסף או מעמד? כבוד, שררה. אחד אומר, כסף, אחי, מה אתה? אין, כסף יענה את הכל. שני אומר לו, מעמד, כבוד, אתה גנו. שמחה, כבוד. שתי מתווכחים, יבוא השלישי ויכריע ביניהם. הולכים באמצע דרך, הוא ראי, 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 בואי, בואי, אגיד לי, רבי, אתה רב? אצלהם כל מי שעם זקן זה עם רב. אתה רב? מה אתם רוצים? תגיד, מה יותר טוב, כסף או כבוד? אמר להם, אלו ואלו נשרפים בבית הדשן. לא כסף ולא כבוד. אז מה, למה יש עוד משהו? אמר להם, תירה ומצווס מייסים טיירים. חלק. זה בכלל משוגע. חשבתי, אנחנו מתווכחים בגלל, ובגבול הנורמלי, יותר משוגע מאיתנו. לא תגיד, מה קשקוש הזה שאמרת עכשיו?
תורה, מצוות, אז מה זה נותן? מה זה, זה, זה? כסף, יש מו כסף? אתה יכול לקנות במכולת עם התורה שלך? מה, מה? רבותיי, מי צודק? אומר שלום המלך, אני אגיד לכם מי צודק. סוף דבר, הכל נשמע. אומר שלום המלך, סוף דבר. זה מה סוף דבר? בסוף החיים של האדם, הכל נשמע. תקשיב לקולות. מה מדברים אנשים בהלוויה? מה מדברים בשבעה? ראיתם פעם שבשבעה אומרים, וואלה איזה גבר היה, הביא מכוניות, הביא בחורות, אופנועים, קרה פה את השכונה. אתם יודעים מה יעשו לדרש לזה שמדבר? יקבירו אותו ליד הנפטר. סתום את הפה שלך, אתה דפוק. מה? מה אומרים שם? מה שלומר? סוף דבר כל שם, מה אומרים? את האלוקים ירא, הוא היה ירא שמיים ואת מצוותיו שמור, הוא שמר מצוות. אתה יודע למה? כי זה כל האדם. תדע לך, זה מה שנשאר. שם לא מדברים שטויות, שם זה רגע האמת. אתה יודע כמה לפות הוא אכל? הוא אכל הזמן. כל היום דפק פה בשרים על האש. שוקע, מה תגיד? שמרו לך את העצמות. מה תגיד? הוא עשה צדקות, הוא עשה חסדים, הוא עשה... שמרו כאלה שמספרים עליהם. לא משנה שהם לא עשו אפילו עשרית ממה שהם מספרים עליהם. כי אין מה להגיד. אז חייבים להגיד, שמור, היה בחור טוב. אז כשכן אומרים, היה בחור טוב. מה שמור? כן, היה בחור טוב. כי אין מה לעשות, כי מה אתה יכול לצפר? זה רגע האמת. כל אחד מאיתנו רבותיי יבין שהמטרה של החיים שלנו היא אחת. רק מטרה אחת יש כאן בעולם הזה רבותיי. להגדיל את הנשמה ולהעיר אותה על פני הגוף, הניגוף הזה, הנמוך. להיות חזקים ולעמוד מול כל הזרם. להאמין בעצמנו, בכוחנו ולדעת כמה אנחנו שווים שאנחנו בנף של מקום. בורא עולם יהיה איתנו ותן לנו באמת את הכוח הגדול הזה רבותיי להכיר, להכיר, להכיר בו ולהכיר בעצמנו, להכיר בתורה. וראית ישראל וקודש בריך הוא חדו. כמו הכוח של התורה, כמו הכוח של הבורא, כך הכוח של היהודי רבותיי. זה שלושה כוחות אדירים, שכשלושתם מתחברים זה נהיה אטום. בואו נחבר את שלושת הקצוות האלה. החוט המשולש שלו במהרה ינתק. ישראל, ראית וקודש בריך הוא. אין ניתוק. אין ניתוק, חוט המשולש לא במהרה ינתק, חזק! אנחנו עולים למעלה, אנחנו מנצחים במערכה, בואו עולם יהיה איתנו שנזכה באמת, להתחזק רבותיי, חורף, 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 זהו, משיב הרוח ומוריד הגשם, עכשיו חוזרת הרוחניות, כל הגשמיות יורדת, עכשיו אנחנו נכנסים לחורף קדוש, חושך מוקדם, גשם, קר, מתחילים קצת יותר להיות מחושבים, בואו נתחזק, נבוא לשיעורים, נחזק אחרים להגיע לשיעורים, אין לנו כלום בעולם הזה חוץ מתורה. כל אחד שהבאת לדלך, הצלת אותו ואת בניו ואת בנותיו ואת בני ביתו ממוות, מרחוב של מוות, מרחוב של מלחמות, מרחוב של כסח, מרחוב של שתייה ושל סמים ושל ילימות ושל ירחם השם, מה לא? תכניס אותם לעולי התורה. מבול בחוץ, כנסו לטבע. נזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו. אמן ואמן.